40 שניות על נתונים לגבי תהליך הגיוס. מתחילת השנה נרשמה עלייה משמעותית במספר המבקשים להצטרף לשורות המשטרה. המתמודדים איכותיים ומתאימים יותר. תהליך המיון מתקדם יותר. לא מתפשרים על איכות המתמודדים. כל אלו הביאו לעלייה במספר המתגייסים, עלייה באיכות המתגייסים. אז למה אתם מחכים? פנו אלינו כבר היום וראו אם גם אתם מתאימים להצטרף לשורות משטרת ישראל.